ועכשיו אנחנו ממש ככה התחלנו את שנת הלימודים, והילדים חזרו לבתי הספר, ואנחנו נדבר על כל מה שצריך לדעת על תאונות חלילה בקרב תלמידים. מי נושא באחריות? מהן התאונות הנפוצות ומה עושים במידה וילדינו נפגעים? יספר לנו על כך עורך הדין איתן בוירסקי, עורך דין לענייני נזיקין ומשפחה. שלום, תודה רבה שאתה איתנו. שלום וברכה. לא עלינו שלא נדע, אבל זה קורה. שבירת יד, נפילות, החלקות, עניינים. העולם הוא מסוכן. אז מי מכסה את הילדים שלנו כשהם בחוץ שם בבית ספר, או בדרך? אכן כן. עכשיו, הנושא הזה קשור לתאונות אישיות, ביטוח, תאונות אישיות לתלמידים, שזה סוג של ביטוח חובה מצד הרשות המקומית, כאשר הכיסויים הם על פי הפוליסה והתנאים שם. אני אתן דוגמאות. נאמר שילד נפצע בשטח בית הספר, הוא פשוט מכוסה אוטומטית על ידי חברת הביטוח. נדמה לי שכיום מי שלקחה את המכרז זאת חברת איילון, כן. ואז יש לטפל בו. כן. חשוב מאוד, אם יש עדים, לקחת את הפרטים, כן. לצלם את המקום. לגבי הפרקטיקה, ההורים אמורים היו לקבל את הפוליסות כבר בתחילת שנת הלימודים. העלות היא נמוכה מאוד, אבל הכיסוי הוא לא כיסוי כמו בחברות ביטוח אחרות. עכשיו, בוא נאמר שהילד כאמור נפגע, בין אם הוא נפל לבור חס וחלילה, בין אם באמצעות חפצים שהוא נפגע בהם. יש לפנות הנהלת בית הספר, או לעירייה, לרשות המקומית, לברר בקשר לנושא חברת הביטוח, לקבל תפסים ולמלא אותם. תגיד, מה קורה כאשר יש פגיעה שהיא לא, אתה יודע, מין פגיעה תמימה כזאת כמו חלילה נפילה, מאלימות למשל? יפה. או איזשהו מחדל, מזגן שנחת, אתה יודע, משהו שהוא לא תאונה עצמית. כן, אם הדבר קורה בבית הספר, יש להבדיל בין שני סוגי פגיעות. יש פגיעה שגוררת אחריה נכות, ויש פגיעה ללא נכות. כן. במידה והפגיעה היא ללא נכות, הכיסוי הביטוחי הוא בדרך כלל נמוך. כן. שוב, תלוי בסוג הפגיעה. נגיד על גבס, אתה יודע, זה כבר מגובס. אז שוב, אם אין נכות, אז הכיסוי נמוך, אם בכלל, זה הכל לפי תנאי הביטוח. במידה ויש נכות, אזי הולכים לפי הכיסוי המתאים לאחוז הנכות שרופא קבע לתלמיד, לילד או לנער. כן. חשוב להדגיש, הכיסוי הביטוחי של תאונות אישיות לתלמידים הוא לא רק בשטחי בית הספר. הוא גם מחוץ לבית הספר, והוא גם כולל כל מיני מפגעים מחוץ לכותלי בית הספר. במגרש המשחקים, בחצר, כל עוד אתה ילד במערכת החינוך. יש אומנם חריגים, כמו למשל חוק הפלת"ד, שזה פיצויים לנפגעי תאונות דרכים. שם הסיפור הוא אחר, הכיסוי הביטוחי לא מכסה את העניין הספציפי, ויש לפנות חברת הביטוח, או במידה וזה היה רשלנות, לתבוע את האחראים, בין אם זה העירייה או בין אם זה מוסד אחר, בצורה אחרת. שאלה לסיום, מה נפוץ? מה הדבר הנפוץ שקורה? בדרך כלל דברים קלים אני מניח, ואז כן יש לתבוע, גם אם זה, על כל מכה אתה ממליץ לתבוע? לא על כל מכה, אבל כי אם יש כיסוי, אז נתבע. כן, אבל עוד פעם, בפתיחת הדברים, אני הזכרתי שהכיסוי הביטוחי, יש לו מגבלות. אם זה למשל פגיעה נמוכה, או קרה נקע מסוים שעובר אחרי יומיים, אין טעם לתבוע, אבל בכל מקרה כדאי לפנות לחברת הביטוח ולהגיש תביעה פנימית לתביעת הביטוח. עכשיו, אם הפגיעה היא יותר רצינית וחברת הביטוח מתחמקת מהאחריות שלה, ניתן לפנות לבית המשפט בתביעה רגילה. ודאי. עורך הדין איתן בוירסקי, תודה רבה על הדברים החשובים האלה, ושנת לימודים בטוחה לכולנו. תודה רבה. 13